אז מה חברים? עדיין לא יצא לי וליוזף המלפפון חרוץ בגרון, אז אנחנו עדיין עם הכל הזה. מי שיכול לשלוח לי את הגיפט הזה, מי שיכול שישלח לי את הספינית הזאת בגיפט. רגע, זאתי. אני חייב אותה. זה השם שלי כאן. רגע, אני אעלה לכם יותר טוב. כאן. זה השם. אני חייב אותה. אז אם תירשמו לערוץ של לירון 1, 2, 3 של הערוץ הזה. דוד. Espresso יאללה, מתחילים. תשמע. אם אתם מכירים את האירוויזיון של הסמל, תשמעו. כן, זה רק שמי די. מכירים את זה? אם אתם מכירים, אז תשימו סאב. וואו. בלי שירים. זה הכי שלהם. טונג, סהור. בוא נשים טונג סהור. תכירו את טונג סהור. תכירו את פינטקסיר. מה זה שלם? באים פה? ¿Y qué fue? Visítela. Tanta chapa. Paseme. ¿Y qué fue? Visítela. Tanta chapa. Paseme. טוב, יאללה. לירון. מה? נחתים פה. אני באה. איפה אתה? אני באה אליכם. תהיו אבל בשקט. אני שומע לכם מלא רעש. איפה ג'י? אין פה את משהו במסך. יואו, מישהו הביא לי מהכיס. הצעתי פעם זהב בתיבה רגילה. פעם מה? פעם זהב בתיבה רגילה. כן, תשמע לך. מישהו יכול לעזור לי? איך? מה אתה צריך? היית פעם שיש לך לירון. בוא לפה פתחת. היי, יש פה מישהו. שם באים עליך. נוק. נוק שתיים. נוק שלום. כאילו שלי אל תיגע בכלום. לקחו לי את התיבה הזהבה. מה הייתה? אדיקסס? כן. אפיקסס. הוא ברח הבטח הזה. איפה הבטח הזה ברח? שם. ברח לי שם הבטח הזה. נס. מה זה? למה זה לא מראה לי כמה כלים אני? מה זה? העונה הזאת השתנתה לגמרי. זה לא מראה לך כמה כלים אתה למטה? שלום, כמה כלים אתה שלום? זה מראה לך כמה אתה כלים שתי אתה? כלים, אתה שתי? כן, אחד. אני אחד מי זה לא מראה את זה במפה?
אומייגאד, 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 שנייה, מה? איפה טלפו בי? זה ריבוט? אוקיי, אני חוזר עוד... תיזהר. חוזר עוד 4 שניות. שאתה ממות אפיק? מה זה הלגים האלה? לירוי, שאתה ממות אפיק? אבל צריך אותו. אני קראתי איתו. איפה שופווי? אתה צריך אותו כבר. לא בסדר ככה. תראה. הפעם שלי. שלי. מת. בוא עם השופווי. רק שתדעו שאני עושה לנו, אוקיי? כן, אני 5 קילים. שלום פה. תודה שאתה שם חיים אגב. לא מתתי פעם אחת ואני 5 קילים. מאחוריך. בדוק. מי שנצא את זה לפני, קשה. בוא. לא. מת. מי אמר? תדע לא למות. אבל תעזור לי, הוא עושה את HP. אני לא. אף אחד לא עוזר לי. מי ידבר על שילטני? שיערוך טוב. מי לא מחזיר את הלוט, לא מרימים אותו. שלא יגנוב לי את הלוט הזה. אספרסו. לא. הממות. רגע, לקחו לך את הממות אפי? אז הוא זרק את זה, אני יודע איפה זה. איפה? לירוי. זרקתי לך. זה הממות. אני נוק. תדע, לוחצים עליך. איך עוד 15 שניות? אוי לא, זהו, הפסדנו. רק אח שלי. שם אתה חייב. עוד 6 שניות. 4, 3, 2, 0, חזק. איפה האנשים? אתה יודע, אני בא לך? בוא. הנה. בוא אליי. אני בא? נוק. אחד נוק? לא, הוא קרקתי רצח. נוק. טוב. לא, אני נוק. אבל כולם נוק, אני נוק. אפשר להרים אחד את השני? מה עם הקילים שלנו? הם לא יפרשו. אוי לא, אני ארים אותם. הם ירימו אותם. אוי לא, זרקו. לא, זה גם שלום. זה קרמבו. קוראים לו קרמבו. כן. בוא. כאילו, השאלות שלי כל פעם משתלטת על זה. בוא, יש כאן מלא אנשים. יורים בי! אבל האנשים האלה יורים בי. די, הם אף אחד לא לעזור לי, ואני נלחם לכולם. אף אחד לא בא לעזור לי. לך? לי. כן. אני פה. לא מאמין. יצאת מיובי? כן. טוב, תירשמו לערוץ ויאללה ביי.